אני לא מפחד בכלל מהסרטון הזה. כמה שערים יש למסי במונדיאלים? 27? מה זה? איזה 27? מונדיאל 2010, מי הדיחה את גרמניה? יודע? תקרב לפריים. למה? אבל למה? וואו, איך שומעים את הפועל, מה זה? אל תדאג, עוד מעט תשמעו אותנו במגרש. מה היה המונדיאל הכי טוב של חמאס רודריגז? טוב, הלאה! יוחד הם שכנעו את השופטים. לא, שנייה, רגע. תן לזה מוס, תקפיץ. עם הראש, עם הראש. סטופ! יאללה. טוב מאוד. איזה שני שחקנים מארגנטינה החטיאו מול נויר באחד על אחד מול השוער? נויר? כן. מסי? ו? ניצן מאחי. ו... דימריה. לא. איגואין, כן. מי הקפטן של סנגל? בן גביר. טוב, הלאה! קח את הזניות, קח! גדול!